יופי. עבודה טובה, ודגל מספר 4 עם שתי נקודות ראשונות. יאללה, עוד 2, כל הכבוד דגל מספר 4. עומר! יאללה, 4, 3, מנהלים חזקים, קדימה. עומר, הרס לי את השדרוג. יאללה, להוציא. זה שלהם יש כאלו בולטים. לא יודע. שיט! נפל לי לא, זה לא, זה יאללה, קדימה, חבר'ה. רגע, משה. אתה לא ראית משהו אחר. יאללה, 4. יפה. כל מספר 3, מספר 4. יאללה. 3, נחזור לעניינים, נחזור למגרש. יפה. נו, יפה, 4. קונוס מספר 4 לקבוצה מספר 4. ודגל מספר 4, יאללה. עבודה טובה. כן, אתה יכול לחזור למגרש, בידיים. יפה, יאללה. דקה אחת מאחורינו. נשאר לכם עוד חצי דקה. בינתיים נראה מאוד עבודה טובה. הוא שם סכינים. יפה. קדימה. יאללה, 4, 3, תוציאו עוד לפחות 2 קונוסים. קדימה, יש לכם 15 שניות. 15 שניות אפשר. יאללה, 10, 9. וואי, עומר, כל הכבוד. 4, 3, 2, 1. כל הכבוד. הנה עוד אחד כחול.